וזהו, עכשיו אני עוזבת. למה שאני אשלם לך 300 שקל? רוצה לעשות לנו הול חזיות? ורק אחרי הקורונה פתאום יש את זה בכל מקום. חושפת את עצמי. למה את לא הולכת למאסטר שף? היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. תגידו לי אם אתם מזהים איפה שאני נמצאת עכשיו, זה לא כזה קשה לנחש. הצלחתם? כן, לא, שחור, לבן. אני בבית, בבית שלי. בחדר שהיה לי, טן, טטן, כן, כן, כן. נראה לי זה היה הניחוש הכי קל אי פעם, בכל מקרה. אז הגעתי לבקר את המשפחה שלי כמה ימים לכבוד חג הסוכות. אמרתי, זאת ההזדמנות עד שיש לי זמן פנוי, אז בוא נעשה את זה. אז עכשיו אני מאורגנת, כמו שאתם רואים, אני יוצאת מהבית, כבר הגעתי לכאן אתמול, כבר הספקתי לישון, להגיד שלום לכולם, וזהו, עכשיו אני עוזבת, סתם לא. עכשיו אני פשוט הולכת עם יעל וסיוון לקניות, כי אמרתי, וואלה, בא לי להצטרף אליכן למה שאתן עושות, כי אם כבר באתי לכאן, אז באתי כדי לעשות איתכן דברים, אז let's go. היוש! רגע, אני אקליק את העניינים. טוב, אז אני על האוטו. של מי האוטו? של שתיכן? לאחיות שלי יש אוטו. ולי אין אוטו. אז כן, יעל הוש נוהגת, למרות שגם סיוון יודעת לנהוג, ואני רואה מה את רואה באינסטגרם, רק שתדעי. לאן אנחנו נוסעות? לתחת ש... מה? הולכים לאיזה יום סידורים שהן צריכות לעשות, הן צריכות לקנות כל מיני דברים בשביל הלימודים, בשביל עצמן. אני לא הולכת לקנות כלום, כמו שבדרך כלל אני הולכת לקניון ואני לא באמת קונה משהו. אני תמיד כשאני הולכת לקניון אני קונה אוכל, זהו. אבל היום לא נקנה אוכל. אז אמרתי, טוב, אני אזרום איתכן, ניסע לקניון ג'י בכפר סבא, נכון? שכחתי את הפלאפון בבית. בבית של ההורים, לא בבית שלי, ככה שהכל בסדר. אני לא אהיה עם הפלאפון איזה כמה שעות, לא נורא. זה חשוב שאני אגמל ממנו לפעמים. אני לא אהיה עם הפלאפון, העולם חי עדיין, הכל טוב. ותכלס באתי להיות איתן ולא עם הפלאפון, אז תסבלו אותי. בשעות הקרובות אני לא אעדכן בסטורי, למרות שאני לא חייבת לעדכן כל הזמן בסטורי. אני לא חייבת לעדכן נקודה. כאילו, לפעמים אני לוקחת את זה יותר מדי קשה, שאני כל הזמן חייבת לעדכן, בגלל שאני כאילו יוצרת תוכן, אז בא לי כזה שיהיה לי תוכן. אבל זה בסדר. אני צריכה לפעמים לקחת את זה יותר בקלילות ולא בכבדות. הנהגת מונית יעל, קדימה. כן, זה לפי מונה, תודה רבה. אבל נסיעה קצרה כזאת, 300 שקל רק. 300 שקל? סתם, 300 שקל זה לאלת הבא שלו. מה? למה שאני אשלם לך 300 שקל? יעל חושבת שהיא באמת נהגת מונית. האמת שעוד שנייה אנחנו מגיעים. מגיעות, כי כולנו בנות מתוקות וחמודות. פעם אחרונה שבדקתי. פעם אחרונה שבדקתי אני בת. טוב, די, אני חופרת, יאללה, ביי. מה זה הסימן הזה כאן? אגב, זה האוטו של יעל וסיוון, חמודי, קטנטוני. התחנה הראשונה, המקסטוק. Let's go crazy, crazy, crazy till we see the sun. או, זה יפה. יאה, יש כאן דברים יפים. אי, סוכה! כל שנה אבא שלנו היה בונה סוכה, והפעם אין סוכה. אז טן טרן, בוא ניכנס לסוכה קטנטונת. נחמד, חמודי. אפשר לשבת כאן, לא באמת. זה נועד רק ליופי. הסוכה הראשונה שנכנסתי אליה בסוכות. ממש אהבתי לבנות איתו את הסוכה, כשהייתי ילדה קטנה. סיוון מצלמת ולוג, ולוג בתוך ולוג. יאללה, לרקוד. עד שנקנו את מה שהן צריכות, אני ארקוד לי. אף אחד לא מסתכל עליי, כי בקושי יש כאן אנשים. אז יעל מחפשת ציוד לימודי. איך כל אחד שרואה אותי מחזיקה מצלמה ישר מסתכל. כן, מה קורה? כן? רוצה להצטלם? על הוולוג? כן? היי, תראו מי פגשתי כאן, איך קוראים לך? דניאל, איזה שם יפה. אומייגאד, תקשיבו, אני גדלתי על הסדרה הזאת, זה היה בערוץ אופ, קראו לזה טוטי. תגידו, גם אתם ראיתם את זה, או שזה כבר לא משודר? אומייגאד, גם תומס הקטר. כמה נוסטלגיה, ספר הילדות שלי, הבית של יעל. יעל, זה הבית שלך. הבית של יעל, קחי. יש לך בית? אוקיי. יעל מעתיקה את... יעל, סיוון.
סיוון מעתיקה את התוכן של הוולוג שלי, חברים. סמי הקבאי, גם על זה גדלתי. היי, אומייגאד, לגל גדות יש פאזל משלה. יש כאן מחברות ורשום כאילו את המזל על כל מחברת. הנה, תאומים זה חריפה. אבל אני מחפשת ליברה. איפה מוזניים? איפה המזל שלי? סרטן זה רגישה, טלה זה מתלהבת, דגים ממכרת, דלי זה טכנולוגית. אין כאן מוזניים. איפה? מה? אני סטייליסטית? ממש לא. חריפה, אנשים. כן, מוזניים. הצביעו חריפה. תאומים זה בהחלט מזל. חריף. מיכל, אני מרגישה חריפה היום. ואת מרגישה סטייליסטית היום? אני לא סטייליסטית אף פעם, אני לא מבינה למה רשמו את זה. אוקיי, טוב, תודה על המחמאה נראה לי. זה מצחיק, כי אני כל הזמן אומרת שאני לא טובה בסטייל, ואז פתאום הם רושמים שמוזניים. הם סטייליסטים, אבל כנראה שהמוזניים האחרים שצופים בוולוג הזה הם כן סטייליסטים, אז זכיתם. יואו, אני מכורה להציצים. טוב, מי שראה את עיצוב חדר העבודה יודע שכל חדר העבודה שלי זה הציצים. בוא נגיד, אני לא צריכה עוד. יא, קישוטים לסוכה. יואו, כשהייתי ילדה קטנה הייתי מה זה מתלהבת מזה. את אלה אחרי זה הייתי הופכת לצעיף. בפורים. וואי, איך בא לי מתישהו לעשות תמונה בשדה חמניות כמו שכולם עושים? זה כזה יפה. איך בא לי כזה באמצע הסלון, אבל זה יתפוס את כל המקום. וגם אני פוחדת כאילו לשבת, ואז פתאום שזה ייפול לאחור או לא יודעת מה. יואו, כשהייתי ילדה קטנה, תמיד רציתי בובה אוכלת ושותה. קבלו, חיקויים של ברביות. בום, חיקוי של ברץ. עובדה עצובה, ברץ יותר לא נמכר, יש רק ברביות. לא יודעת אם אתם מכירים את הסיפור המלא, מאוד עצוב, כי אני גדלתי על ברץ, לא, כאילו, גדלתי על ברבי, אבל יותר אהבתי ברץ. מה שכן, אני הייתי עוד בתקופה שכן היה נמכר ברץ, אז היה לי ברץ והייתי ממש מאושרת. טוב, תחנה ראשונה סיימנו, עכשיו על התחנה השנייה. אני יצאתי עם כלום, והרוח כאן משתגעת. וואי, אני חייבת להגיד שממש התחיל להיות קר. ציפיתי שיהיה חם, אבל נראה לי החורף מגיע. כמו בסרטים, שהשיער מתנפנף. וואי, עם השיער הארוך זה לא היה לי ככה. תחנה הבאה, מגה ספורט. סיוון אוהבת לעשות כושר ביום יום, ולהרים משקולות, עניינים. עכשיו היא בוחרת משקולות. לפי מה את בוחרת משקולות? לפי המשקל, נכון? ל. 12 קילו, או מיי גאד. בואו ננסה 7. אופה. טוב, לא כזה כבד. שבע, יותר כבד. אני אנסה להרים את ה-16 קילו. את זרי על הגב. בסדר. כן. חשבתי שזה כאילו... בסבבה. כן, האמת שזה המשקל שהיה לי על הגב בצבא. כאילו, כשהיה לנו מסעות, היינו צריכים להרים הרבה הרבה משקלים על הגב. מיכל מתאגרפת. והשכרה לא זז מהמקום. בוא נגיד מתאגרפת אני לא אהיה. סיוון שעה מתלבטת איזה משקולות לקחת. בזמן הזה אני... היי. קושי אמיתי, ההתלבטות הזאת. היא מתלבטת איזה משקל לקחת, את הכבד או את הקל? כי יש לה כל מיני סוגי משקלים בבית. נכון. היא ממש ספורטיבית. עוד שנייה היא תהיה מאמנת כושר בקצב הזה. אין לי זמן ללמוד את זה. אני נכנסת לקניון, מתלבטת מה לאכול. סיוון נכנסת לחנות כושר, מתלבטת איזה משקולות לבחור. אני מקווה יום אחד גם להתלבט על זה. היא בחרה במשקולות האלה, מושלם ובדבר הכבד הזה. מוש, מוש. סוף, סוף. וואו, כמה זמן חיכיתי. הללויה. תחנה הבאה, הקניון. וואי, כמה זמן שלא הייתי בקניון הזה? וואי. וואלה, המקום הזה לא השתנה בכלל. ציפיתי שיהיו הרבה יותר אנשים בחג, כי זה חופש, אבל לא. יאללה, הולכים לאמריקן איגל. בוא נעזור לי לבחור תחתונים וחזיות. סתם, סתם. בוא נעשה הול תחתונים. איזה תחתונים את הולכת לקנות? רוצה לעשות לנו הול חזיות? לא, הן לא זורמות איתי. בזמן שהן בוחות חזיות, אני ארקוד. גן עדן לחזיות! וואי, איזה סחרחורת אני עושה. אנה זק, אהובתי! קבלו כמה אנות יש! טוב, ממשיכות לנו! איך אני אוהבת את המתקנים האלה, שכאילו מחטים את הידיים, לא בכאילו, באמת, פשוט אני עושה ככה, וחומר! תחשבו שלפני הקורונה לא היה את הדבר הזה.
ורק אחרי הקורונה פתאום יש את זה בכל מקום. אין, השינויים שקורים כאן. אחת, קומה אפס? אוקיי. אני אוהבת שמיכה את כל דבר. גם אני שחברות עברות בונה, אני כזה. כן, אני לא יודעת כל שאני עושה פיס. אני רק שחברות עברות בונה, אני כזה. בכל תמונה, בכל סרטון, אני תמיד עם הפיס. אין, זה נדבר. כי את רוצה שלום עולמי. אני באמת רוצה שלום עולמי. תחנה הבאה. איזה פעם. שוב פעם אני עושה ככה. Next station. מה אתן קונות? למות. ויטמינים צ'ק. למה את צריכה את זה? בשביל אימא. אה, לאימא, אימוש, קונים לך פה דברים, מה שביקשת, שלא תגידי שאנחנו לא בנות טובות. מהכסף שלה, מיכל. זה מהכסף שלך במלך. למה לא שתיקנו מהכסף שלכן? סליחה, אימא שילמה עליכן כל החיים. הופה, הבוסם של אריאנה. איזה חמוד זה. הכל כזה יפה. בוסם הילדות שלי, זה של בריטני. איך אהבתי אותו, אימאלה. יואו, ה-thank you next מושלם. אימאלה, הוא נגמר. נראה לי שאנשים נכנסים ומתיזים על עצמם. אוי, איזה ריח טוב, אימאלה. כשהייתי ילדה קטנה, הייתי נכנסת לסופר פארם ופשוט בוחרת בוסם ומתיזה על עצמי. ואז הייתי יוצאת. היום אני כבר לא עושה איזה סודות של עצמי. חושפת את עצמי, ממש סקנדל. בובייה! בובייה! בוא תעבור לו במעבר חצייה, יאייה. וואי, הוא אשכרה לא הסתכל ימינה ושמאלה, והוא עבר לא במעבר חצייה. לא קול, כאילו אנשים, לא קול, אל תעשה. הופה, סיסטר! ידענו שהיא נכנס. הנה סיסוש. ידע שהיא נכנס. תפסתי לך את המקדימה, שוטגן. רציתי מקדימה, כל הזמן הייתי מאחורה, בא לי גם. הרגשתי מנודה חברתית. טוב, הביתה, כדי נאבא. גם אני. וואי, לא אכלתי בבוקר. וואי, התלבטתי, כאילו, היה שם עוד מצעים יפים כאלה משובצים, אבל אמרתי, אני לא אקנה כמה. מה קנית? כי היה מבצע פשוט, וזה ללא כפל מבצעים, אז קחתי אחד. צ'יפס עלייך. כמה זה עלה? אמרנו ביחד. זה עלה 75, ובמציאות זה עולה 150. מה קנית אבל? תראי לנו. המצעים האלה הם פשוט שחורים, חיפשתי מצעים יותר שחורים. אוי, יפה, אהבתי. קנית את זה בשופרסל? כן. וואי, לא שתיתי קפה ולא שתיתי מים בבוקר, לא טוב. תשתו מים על הבוקר. וואי, מה השעה כבר? אין לי כאילו פלאפון, אז אני לא יכולה לדעת. וואי, כבר שתיים ולא אכלתי ולא שתיתי, לא ללמוד ממני, אני שכחתי, הייתי... לא הייתי מרוכזת. יצא טוב, רק שילמתי 1400 שקל היום. אוקיי. מה שקניתן לאימא זה אימא. כן, לא, אבל קניתי גם רכשתי לעצמי. היא קנתה מהכסף שלה. כי הגרל יודעת לשלם על עצמה, היא לא צריכה כסף של אף אחד. היא עובדת, גרל. אז הייתי עם הקליקים, זה מצלם. סליחה, סליחה, סליחה. קיצר, אתן קולטות שלא הייתי עם הפלאפון כל הזמן הזה? אני כאילו מרגישה ממש משוחררת, אני לגמרי שכחתי שיש דבר כזה שנקרא פלאפון, ולא היה לי שום פומו, והרגשתי ממש כאילו שאני נהנית מהרגע, הייתי איתכן, תמיד שאני עם חברים או משפחה או whatever, אני שוכחת להיות בפלאפון, ואז אני אומרת, בשביל מה אני צריכה את הפלאפון? כאילו, אני נהנית מהרגע. וגם המצלמה מאוד עזרה לי, אם לא היה לי מצלמה, אני חושבת שהייתי קצת מתגעגעת לפלאפון. אוי, כבד לו. כי כשאני מצלמת, אני מעבירה את הזמן. אוי, בא לי לעזור. אוי, בא לי לעזור לו. אבל בטח לא יוצא עזרה. לא, זה גם באמצע הכביש, אי אפשר לצאת מהאוטו. לא, היינו גם לדעתו. על הקיי-פופ! כל אוהבי הקיי-פופ השמיעו קול! על האור אדום! על הסטיץ', רוקד! שניים, וואי, אומייגאד, בסטיז. רק שתדעו שיעל הכירה לי את הקיי-פופ, היא ממש אוהבת קיי-פופ, מאז ומתמיד. אוכל של אימא צ'ק, ים ים ים. את ים ים ים. אני? תודה רבה. תמיד הסלט פרופ, זה עם... אימא, אבל אני רוצה ממנו. אוכל של משה סגל. אימוש! תגידי היי לבלוג. רק שמח. היי. ברוכים הבאים ל... לביתי וממלכתי, מי קאסה. מי קאסה? טו קאסה. מי קאסל, מי הום. לאחוזה שלי. אחוזת פולדארק. אוי, אני אספר לכם על רוס פולדארק. חבר'ה, מי שמכירה את רוס פולדארק, שתכתוב לי בתגובות. לכו תשאלו את אמא. מי זה? מי זה? אם אמא צופה בסדרה אנגלית, מעולה, משובחת. איזה נופי. טוב, אני הולכת לאכול את האוכל שלך, תודה רבה שהכנת אוכל כל כך טעים. רגע, חכו, לא הראתי לך. שתי לחיים. חכי, חכי, לא הראתי לך מקלות. הכנתי מקלות מלוכים. מקלות מלוכים? כן, סמים. יפה, וואו. מקלות. אה, וואו, אפשר איתו? יש כאן קצח, סום סום, בטח.
רק מה, לא שמתי יותר מדי מלח. או, טעים! כן, אוכלים את זה. ממש טעים! מפרקים את זה, שמים בסלט או במרק. במקום לקנות את זה. סום סום, מלח. שפית לתפארת מדינת ישראל, חברים. תודה. למאסטר שף. למה את לא הולכת למאסטר שף? למה? לשטוף להם את הצלחות אחרי שהם גומרים להגיש? אני לא יודעת לאפות ולבשל מי יודע מה. מה? את כל החיים בישלת. מה אכלתי את האוכל של מי? של אימא. של אימא. אבל יש רבה של מאסטר שף. נכון, כן, נכון. מזל טוב על החתונה. מקווה שנהנתם מה... קרינג' הנוטף מהוולוג הזה. בכל מקרה, השעה עכשיו... אומייגאד, איזה יפה. 11:23, יצא לי ממש 23:23. מגניב, מי חושב עליי עכשיו? איך בודקים את זה? אני לא יודעת איך בודקים את המשחק הזה. כאילו צריך לעשות את זה עם האנשי קשר. אף פעם לא שיחקתי בזה. לא יודעת, אולי ניקיטה. מקווה, סתם. כדאי לא מאוד, סתם אני צוחקת. אני לא מהבנות האלה. וואי, מה שמזכיר לי. יש ימים שנגיד אני לא פוגשת את ניקיטה, ואני לגמרי שוכחת לרשום לו, וגם הוא שוכח לרשום לי. אוקיי, רשמתי לו בוקר טוב. אני לא עד כדי כך חברה רעה. מה לעשות, כשאני יותר מדי, איך אומרים? כשנהנים, אז שוכחים כל מיני דברים. זה כמו שהיום שכחתי לגמרי מהפלאפון. אז מקווה שנהנתם מהוולוג. אם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. מוזמנים לפרגן בלייק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג, וגם אם אתם מגיבים איזה משהו, זה גם עוזר. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו שור. אומייגאד, איזה קרינג'י זה נראה. בכל מקרה, מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך, אוהבת מלא. ביי יוש!